פלשו לפני עשרות שנים לאדמות המדינה ונמצאים שם ללא רשות. המשטרה מעזה להיכנס לכפרים שלהם כדי להשליט סדר רק באמצעות כוחות מיוחדים. אך כפי שכל ילד יודע, הם הרי נוודים. וככאלה, מעולם לא הייתה להם זיקה לקרקע ובוודאי שלא בעלות עליה. לרובם יש צווי הריסה בשל בנייה לא חוקית, אך הם מצפצפים על החוק ולא נרתעים. המדינה פועלת לגביהם בסלחנות ואף מציעה להם תוכניות שיקום ומעבר לערים חדשות שהקימה במיוחד עבורם. אך הם מתעקשים להישאר בועלים ובפחונים ומסרבים ליהנות מהקדמה שמציעה האנושות. תורת המבנה המגורים, פה אנחנו גרנו, זה האוהלים. האוהלים תמיד בכיוון צפון, כאילו צפון דרום כזה, זה על פי החוק הבדואי. כי פה סבא שלי נולד, ואבא שלי נולד בדיוק פה. ואז זה הבירות שאת רואה, עכשיו תסתכלי על הדרכים. עווד אבו פרח, דוקטור לכימיה וראש המגמה לביוטכנולוגיה במכללת ספיר, מראה על גבי תצלום אוויר משנת 49, היכן גדל והיכן היה בית סבו. בתוך זמן קצר מגיע נציג המדינה מהסיירת הירוקה לבדוק את הנעשה ולהרחיק את משיגי הגבול. זאת אומרת, עכשיו לא מותר להסתובב, ואני שמולדתי פה, אני וסבא שלי ואבא שלי אסור לנו להיות פה. הוא לא משיג גבול, יהודי אחר לא משיג גבול, אבל אני כן. זה, אני עכשיו נקרא פולש. עכשיו הוא עשה אותי עבריין. ההרגשה שלי, אתם לא יכולים לצלם. אפשר לראות את הידיים שלי שרועדות מרוב כעס. ההוכחה של הוואד אינה רק מפות וצילומי אוויר. אלא בית הקברות, בו קבורים משפחתו, תושבי אל הרקיב. זה הקבר של אבא שלי. הוא נפטר ב-84. זה של סבא שלי, הוא נפטר ב-76. וזה הבן דוד, ויש לי שני אחים פה. מה שיקבור פה, כולם משבט אל טורי. מי קבור? אבא של נתניהו? משפחה של ליברמן? של מי? נחזור 100 שנים לאחור פרוץ מלחמת העולם הראשונה. ב-1917, במהלך מלחמת העולם הראשונה, בעצם עשו מיפויים אפילו מהאוויר לצרכים מלחמתיים בעצם. רואים כאן פריסה של שבטים בכל מקום, גבולות, אנחנו רואים גם מקורות כלכליים מאוד חשובים, אנחנו רואים גם עיבוד של, של, של אדמות, מערכת חינוך ובתי ספר. אין חולק על כך שהבדואים היו בעבר הרחוק נוודים, אך החל מהמאה ה-16 הם החלו להתפרנס מחקלאות, דבר ששינה לחלוטין את הקשר לאדמה. עכשיו, כשעוסקים בחקלאות, הנוודות משתנה מאוד, אנחנו קוראים לזה שלב חצי נוודי, ובשביל נושא הקרקע ונושא הזכויות במרחב זה קריטי, כי בשלב של חצי נוודות, כשיש חקלאות, האנשים נשארים במקום קבוע. ברגע שהם נשארים במקום קבוע, לפי כל דיני המקרקעים והצדק הטבעי גם, העניין הוא שיש להם זכויות בקרקע. המיתוס הזה שהבדואים נודדים, לא שייכים לקרקע, לי יש 3,000 דונם, יש לי מסמכים ממאות שנים לפני קום המדינה ב-700 שנה. איך יכול להיות שאני קניתי האדמה מלפני 700 שנה ואני נודד? מה, אני נדדתי ולקחתי את האדמה ממקום למקום? הייתה בצורת נגיד באזור מסוים. מי שנדד, חלק מהמשפחה, לוקחים את הכבשים למקום שיש בו צמחים, יש בו עשבים. האנשים המבוגרים יותר נשארים באדמה שלהם. הצעירים, חלק מהמשפחה נודד, חוזר. תמיד היו מלחמות גם בין בדואים לבדואים. זאת אומרת, הייתה אדמה ידועה, והיה ידוע מהגבול הזה לגבול הזה היה בדואי שייך למישהו. העותמנים הכירו בבעלותם של הבדואים על הקרקע, וכך גם הבריטים. אך מה עם היהודים? כאשר הגיעו בעצם יהודים לרכוש קרקעות, הם רכשו קרקעות ממשפחות בדואיות בנגב, ואז הרישום כן הוכר לצורך הרישום של אותו יהודי שקנה את הקרקע. אם זה חצרים, אם זה גבולות, אם זה רביבים, אם זה משמר הנגב,
איכשהו כשבשנות ה-70 שהתחילו לעשות הסדר המקרקעין עם הבדואים, פתאום שכחו את זה. באר שבע נקנתה ממשפחה ערבית בדואית, והמדינה הסכימה לרשום את זה, כך שיש פה בעצם דו פרצופיות שהמדינה מכירה בבעלות הזאת לצורך רכישה כאשר יהודי רוכש אותה, אבל היא אינה מכירה בבעלות הזאת כאשר בדואי תובע בעלות על הקרקע. דוח מ-1920 של הכשרת היישוב, גוף שלא ניתן לפקפק בציוניתו, מצביע על כך שחלקים גדולים מהנגב מיושבים, מעובדים ונמצאים בחזקה בדואית. בשנות ה-70 הציעה המדינה לבדואים להגיש תביעות בעלות על הקרקע. כל בדואי שפנה לערוץ משפטי זה קיבל תביעה נגדית מהמדינה ומצא עצמו בסבך משפטי. היה צפוי שבמערכת שלטונית שקובעת את כללי הבעלות, ידם של הבדואים תהיה על התחתונה. כך המדינה הפכה את הבדואים לפולשים באדמתם, יצרה מעמד של כפרים שאינם מוכרים על ידה, ומערכת שלמה שעוסקת במתן צווי הריסה, וכמובן בהריסה. انا تعودت على هدم البيت انا تعودت بس انا لما اني بشوف الاولاد تبعوني او جيراننا او امي او ابوي او اخوي تعبان انا يمكن اصمد يمكن يكون عندي شويه قوه عندي شويه قوه اما اليلاديم الاولاد لازم يكون لهم في دوله اسرائيل رحمه تعطيهم يبني على ارضيهم تعطيهم يعيشوا بسلام ليش احنا اولادنا مش زي اولاد اليهود يكون لكل واحد غرفته يكون لولد واحد تخته يكون للواحد كل واحد المحاشيف بيقعد عليه او تلفزيون مبنين بمشخ سنين ات البدوين كلو شيخين للمكم פורעי חוק נוודים לא שייכים למקום לא שייכים למרחב הזה שצריך לתרבט אותם באמצעות התכנון המודרניסטי מלמעלה שמיוצג על ידי אותה מדינה נאורה וליברלית שצריכה להפוך אותם להיות כביכול כמוה כאילו שהם זאת אומרת יש פה הבנייה של האחר בצורה הכי אוריינטליסטית שאפשר להבנות אותם על מנת להבנות את העצמית הישראלים אולם כנאור כליברלי שתפקידו להציל אותם מתרבותם הפרימיטיבית. המיתוס שהבדואים נוודים, הפולשים לאדמות המדינה, נבנה במשך שנים על ידי השלטון, דרך מערכת המשפט, החינוך והתקשורת, כך שבעצם כמעט כולנו מאמינים לו. אבל גם אם נניח לעובדות, מה בסך הכל הבדואים מבקשים? כל התביעות שלהם יחד מגיעות ל-6% מהנגב. אין פה שום איום, יש פה קבוצה שבסך הכל דואגת לזכויות שלה, ההיסטוריות, הטבעיות, החומריות, ואם אנחנו מסתכלים על כל קריטריון של צדק חלוקתי, אז מגיע לבדואים הרבה יותר מעבר לתביעות שלהם. כן? כי משהו כמו רבע מאוכלוסיית הנגב ושליש מאוכלוסיית מטרופולין באר שבע, יש פה התעקשות כוחנית, גם טיפשית מבחינת היחס מול הקהילה, וגם פשוט לא נכונה, לא היסטורית, לא משפטית ולא תכנונית. התמריות וגם לחזק את ידיהן של הסרפניות שהובילו את הדרך הזו בתקופה האחרונה ובראשן תאיר קמנר שגם היא נמצאת איתנו. אני מסרבת היום להתגייס לצהל מתוך תחושת מחויבות ואחריות למציאות פה ולהרים את הראש ולהגיד שמבחינה מוסרית מה שקורה פה זה לא בסדר והדיכוי של העם הפלסטיני לא יכול להימשך עוד. בסופו של דבר, כל המערכת מופנית לדבר אחד שנקרא כיבוש. לא משנה מה התפקיד, הכל בסופו של דבר, כל המשאבים וכל הכוחות מופנים לדבר אחד שאני לא מוכנה לקחת בו חלק.
תמרים משלנו, לא תגייסו אותם! אני חושבת שכל קול כזה יכול להשפיע על עוד בן אדם אחד או על עוד עשרות או מאות או אלפים. אנחנו באמת לא יודעות כמה רחוק הסרבנות יכולה להגיע. כשאת באה בהבנה שהמעשה של ללכת ולשבת בכלא הוא הרבה יותר משמעותי לחברה מאשר ללכת לשרת, את הולכת בראש מורם ומבינה את הכוח של הסירוב של להגיד לא, אני לא משתתפת בהמשך הכיבוש, אני אומרת לזה די ואני מוכנה לשאת בתוצאות. בוויכוח כאן אמרו שכשיגיעו אלינו הביתה, אותם מחבלים שאנחנו שולחים את חיילינו להגן עלינו מפניהם, אז הגיעו אליי הביתה ואת אחותי הרגו. ואני עומד כאן ובשביל שלא ירגו עוד אחיות של אף אחד, והתמריות עושות את מה שהן עושות בשביל שלא ירגו יותר אחיות של אף אחד ולא ילדים של אף אחד. אני מאמינה שזה פשוט גם עניין רגשי, שכשמרגישים כל כך הרבה עצב וכאב, אז צריך להרים את הראש וצריך לקחת אחריות. עונת מסיק הזיתים שנמשכה השנה זמן קצר הסתיימה עם יבול דל. בשר דחיל, בעל מטע זיתים באזור שכם, מסתייע גם השנה במתנדבים מישראל ומהעולם. كل سنه انا بتعرض من اعتداء من المستوطنين مش بس بهاي الارض في الارض في الجهه الثانيه لانه دائما كل سنه بيحاولوا انهم ينزلوا ياخذوا الزيتون ويقطعوا الزيتون والشجر ويمنعونا ان ننزل على الارض نحرثها كمان هبيلين مسيئين البشر لو راك بتور يدايم عبدوت الا مشرين تخوشات بتخون الى مول خيخوخين افشريين من المتنخلين او خسر اغنا ويتالمون של הצבא כשיגעתי לפנסיה פשוט יש לי יותר זמן, ואני הרגשתי שאני חייבת חובה חברתית ללאום שלי. פעמים רבות מתנחלים יגיעו לפה, מתוך איזשהו ראייה שהם בעלי הבית ואדוני הארץ, הם יתקפו ויראו את זה כנכון לגרש אנשים מהאדמה שעליהם עובדים. אנחנו אעתמדנו על הזיתון כל שני הוא אעתמד ראיסי בנסב לעניין. I think it's great that everybody gets to harvest the fruit of their land in sort of a dignified way with the help and solidarity of you know people that shared the same homeland no matter what the borders are the homeland is the same so I thought it was a nice way to sort of experience the solidarity of the two groups in working together גלנט בצירה אנחנו דורשים תקציב לדיור הציבורי מתקציב המדינה. בלי זה לא יהיה מספיק במלאי. בתקציב, זה שעומדים להעביר אותו בקרוב, תקציב דו-שנתי, יש אפס שקל לדיור הציבורי. ובעצם מורחים אותנו בעסקאות עם חברת עמידר, רוצים, יש כוונות כנראה להפריט את הדיור הציבורי. נכים, דורשים דיור ציבורי. שלטון, עולם תחתון, עוד שלטון, עולם... זה לא משנה מי אתה ומה אתה, זכותך לקורת גג, והמדינה מחויבת לספק את הקורת גג הזאת לכולם. לדיור ציבורי זה בדיוק הקורת גג שכולם צריכים. ההפגנה הזאת היום קרתה, זה נס,
כי היו ניסיונות על ידי זרמים שמרניים ביותר קיצוניים בתוך העיר למנוע אותה, וקראו ושלחו אס-אמסים לאנשים לא להגיע, להחרים הפגנה שהיא נגד אלימות נגד נשים. אני, התשובה שלי היא שמי שמחרים הפגנה נגד אלימות, הוא בעצמו נותן הצדקה לאלימות. האלימות היא לא רק עניין של נשים, זה עניין של כל החברה. כשקורית אלימות, זה אלימות חברתית, זה כולנו אחראים על זה. אני שמחה שבאמת יש היענות מכל הקהילה לבוא ולהגיד די. ואנחנו לא רק מדברים על רצח, אני מדברת על כל סוגי האלימות. זה מתחיל מאלימות מילולית, פיזית, כלכלית, ואת כל סוגי האלימות שמשתקפים בחלק מהמקרים ברצח, אבל זה לא רק. לא יקטלון הנסע פקט, בל הם יקטלון שקל המשתמע לזה נורידו. ואנחנו לא נוואפק ולא נתרוק לאי פעה ולאי שחס אני יחתקר עדת ותקליד תקמע المرأة ותלוחק المرأة ותקטל المرأة. שרטת إسرائيل المسؤولة عن هذا الانفلات عندما لا تقدم المجرمين إلى المحاكمات. 15 امرأة من اللد والرمل قتلوا. أتعلمون كم إنسان في حالات القتل هذه خلف القضبان؟ 3 من 15. يعني أولا في 12 قاتل اللي حملوا السكين وحملوا المسدس بعدهن بيننا. אמצעי התקשורת תמיד אומרים, אצל הערבים זה רצח על רקע חילול כבוד המשפחה, אצל יהודים זה רצח על רקע רומנטי. לא כבוד ולא רומנטיקה. פשע, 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 מוות, מוות, מוות. אני אסמי חלטאה. أنا من قرية جلجولية، بتعلم بثانوية إدارة التربية والتعليم، عمري 15 سنة، راح أصير 16 كمان شهرين. طول حياتي يعني بحب المساعدات وبدور على المحلات الاجتماعية اللي قريبة بالحكي مع الناس، وإني بحب أقعد هاي القعدات، أقعد لكثير ساعات أحكي مع البني آدمين وأفهم شو في بتصير معهم. أكيد في إحنا مجتمعنا في كثير مشاكل رح بتصير وما زال بتصير، فإذا أنا كوظيفتي شخص موجود وعايش بهالقرية وإن الشباب اليوم ما طلعتش على هالأمور، غيري مش رح يطلع عليها. مثلاً بحب أقرأ كتب، بحبهن، بحب ألعب في المحشي، بحب أطلع على محلات في الطبيعة، لأني برضو عندي كثير إشي تخصص للحيوانات كثير بحبه، وبرضو أنا إنسان يعني نباتية وبهتم بهاي الأمور كثير، والحيوانات عندي يعني هي الرمز الأول إني أطلع عليها من بعد الأشياء التعليمية. ولها فيش نباتيين كثير عنا في البلد، إنه نسبة قليل كثير، بس الناس اللي بعرفهم يعني كلال كلال، وبكى مني دعم إلهم، برضو هم يدعموني. أنا شاركت في شغلات اللي مع اليهود اللي بجيلي، ودائماً بحب هذا الإشي والتعايش، لأنه بالآخر وبالأول هو إشي مهم إلي كوني فرد من هاي الدولة. وأنا بقول لهم إنه أنا بحب أتعرف عليهم أزياد، لأنه هيك هيك راح أظلني عايش معهم سنين حياتي للآخر، فبفضل إنه الإشي يبكي بينا عن طريق حب ومساواة وكل هاي الأشياء. السلام أهم إشي طبعاً. קוראים לי רים פיומי, אני בת 17 וחצי מג'לג'וליה, לומדת בבית ספר חינוך ומדעים תיכון ג'לג'וליה, ואני גם מתנדבת במלון ערבית מדוברת, שזה מיועד לדוברי עברית אשר מעוניינים לדבר ערבית. לפני 3 שבועות החלטתי ללבוש את הכיסוי ראש, החיג'אב, כדי לקיים מצווה בדת. לפני שבוע, כשהייתי עם אבא שלי בחברת פלאפון, שם היה סוכן ששאל אותי אם אני נשואה. אז נבהלתי מהשאלה והופתעתי ואמרתי לא. אז רוצה להבהיר את הנקודה הזו ולומר שלא, כיסוי הראש בכלל לא תלוי באם האישה נשואה או לא. יש המון בנות שלא מקבלים אותן בעבודה בגלל שהן לובשות כיסוי ראש, וגם מתייחסים אליהן בצורה אחרת לעומת הילדות שבלי. אבל זה דבר מוזר, כי אנחנו חיים ביחד יותר מ-50 שנה, כלומר שאנחנו יודעים אחד את השני. החלום שלי בעתיד הוא להיות רופאת נשים, כי אני מאמינה שכל אישה נותנת את כל כוחה בחיים,
בעבודה, בבית, לבעלה, לילדים שלה, לחבריה וכדומה. לפי דעתי, המינימום שאנו יכולים להגיש לה הוא הטיפול, וכל כך משמח אותי אם אני עושה את זה לנשים בחברה שלי ובכלל לכל נשי העולם. על במה מאולתרת סמוך למתקן הכלייה חולות נמצאים 10 אנשים, 4 ישראלים ו6 מבקשי מקלט. ביחד הם מנסים לשקף לנו מציאות חיים שהחברה הישראלית באמצעות מערכת המשפט שלה דחקה הרחק מהמרכז, למדבר. תיאטרון מחוקק בחולות. עטור, מה קרה? אוהב לאוזן? אני יודע. עד כמול. עטור, עטור, מה? אקמול. המופע מורכב מסיפורי מסע של מבקשי מקלט, מרגע ההגעה שלהם לישראל ועד לכלייה במתקן חולות, בהוראת הממשלה ובחסות החוק. ערב בזי. בת בלאו. בת בת. בגלל פחד מבוסס, להיות נרדף. יאללה, בת בת. מטעמי גזע, דת, אזרחות, השתייכות לקיבוץ חברתי מסוים, או השקפה מדינית מסוימת. יונתן יוהנס אסטיפאנוס התחיל את שירותו הצבאי באריתריה כבר בגיל 16. הוא השתתף ב3 מלחמות ואף נכלא בכלא הצבאי. זה לא נקרא כלא כמו בארץ, זה מתחת האדמה. אנשים הולכים בלי נעליים, מקלחת פעם בשבוע, יותר טוב למות במקום להישאר שנתיים בכלא הזה. באתי לפה, זרקו אותי ברחוב לוינסקי. מה, אני אגנוב? לא, אני מחפש עבודה. ברחתי מהכלא וקיבלתי פה כלא. בארץ שהה יונתן 6 שנים והכיר את זוגתו לחיים דירין. פה נולדה להם בת. עכשיו הם בסודן. לא קיבלה ויזה. היא לא יכולה לעבוד, היא לא יכולה לקבל קופת חולים. היא כאילו אפס פה. אין לה שום זכויות. מה שקורה לנשים שם זה שהן עוברות בעצם את אותו מסע שהגברים עוברים מבחינת הדרך, אבל גם בגלל שנשים, אני חושבת שיש הרבה יותר טלטלות בתוך זה. נאחזנו בגדר ולא הרפנו. כשניסינו לפרוץ את הגדר, הם ירו עלינו גז. כשראיתי שסוגרים את הגדר, התעלפתי. החיילים הישראלים נתנו לי עירוי דרך הגדר. כל יום הישראלים אומרים, תחזרו למדינה שלכם. והמצרים אומרים, ניקח את הנשים, לא רוצים את הגברים. ועושים סימן עם הנשק, שיאנסו אותנו, וסיפרו על 2 נשים שהם אונסים שם, עד עכשיו. תיאטרון מחוקק בחולות הוא פרויקט משותף ל3. חן אלון, במאי ומרצה לתיאטרון, אבי מוגרבי, במאי קולנוע, ופיליפ בלאיש, צלם. השיטה מבוססת על תיאטרון המדוקאים, שנוצר בשנות ה-60 בסן פאולו, ברזיל, על ידי אוגוסטו בואל. השיטה אינה מבדילה בין אומנות, טיפול ואקטיביזם. אני מדבר על כל המרכיבים שמהווים העצמה רגשית ומהווים עיבוד לטראומות, לחוויות רגשיות שהתיאטרון מאוד מאוד עוזר לאבד אותן. כדי להיות מסוגלים לשנות את המציאות, אנחנו צריכים גם להיות מסוגלים לדמיין את השינוי הזה וגם מסוגלים לתרגל אותו. בועל אומר, תיאטרון הוא לא המהפכה, הוא רק חזרה לקראת המהפכה. לחזרה הזאת שלקראת המהפכה הגיעו מאות. עבור מבקשי המקלט זאת הייתה הפתעה גדולה. אני לא חשבתי שישראלים כולם כאילו מסתכלים עלינו, באים, הם יודעים את הבעיה שלנו. עכשיו אני מרגיש שגם יש אנשים שרוצים לעזור. חלק מהתגובות שקיבלנו היו עוד אנשים לבנים שבאים לעשות פה סיבוב. מאוד מדכא, מאוד מייאש. אלון פעל בגישת תיאטרון המדוכאים במקומות נוספים בארץ. ב-2012, במסגרת תנועת לוחמים לשלום עם תושבי הכפר הפלסטיני בת אביב, שלמבנים שלו הוצאו צווי הריסה. שם
פעילים ותושבי הכפר שיחקו סיטואציות של דיכוי וכיבוש, המבוססות על חוויותיהם האישיות ובחילופי תפקידים. ובחזרה לחולות. במשך שנה הגיעו יוצרי הפרויקט והשחקנים למתקן הקליעה. העבודה נעשתה בהתנדבות, מתוך רצון לשנות את המציאות, לקרב בין הישראלים למבקשי המקלט ולהפחית את חוסר הצדק וחוסר העונים שחווים מבקשי המקלט בישראל. הלו! אני לא יכול לחזור לעבודה כי לא חידשו לי את הוויזה. חידוש ויזה! דחיית ויזה! חזרה מרצון. מבקש מקלט. מבקש מקלט. אני גם לפני אני באתי לארץ, אני יודע זה מדינה דמוקרטיה. אז איך במדינה דמוקרטיה אומרים לך בכוח לך למדינה שלישית? אני מפחד. למה אני מפחד? שחזרו לפניי, כאילו שחזרו לרואנדה, אוגנדה, הם מספרים לנו הסיפור, זה סיפור מגעילה. אז אתה בוא לפה, זה מסוכן. הבא בתור! Yes. איך אפשר לעזור? I need visa. You need visa. איך קוראים לך? נורדין מוסה. נורלדין מוסה, זאת הוויזה שלך. הוויזה אינה מהווה אישור עבודה. אסור לך להיות בין גדרה לחדרה. אסור בתל אביב. תבוא שלושה חודשים לחדש את הוויזה שוב. זה נכון שעוד לא שינינו את החוק בישראל. עוד לא הצלחנו ליישם את אמנת הפליטים כחוק במדינת ישראל, שזה מה שאמור להיות. עוד לא הצלחנו לבטל את חוק המסתננים לגמרי. אבל ביום יום שלי המציאות השתנתה, המציאות שלנו השתנתה. תיאטרון מחוקק בחולות יועלה במהלך יולי-אוגוסט בתל אביב. חן אלון מזמין להצגה את כולם, ובמיוחד את תושבי דרום תל אביב. בעיניו הם קורבנות של אותה בעיה, מניפולציה ממשלתית והיעדר תשתיות לפתרון המצב. אבל כרגע זהו מפגש בין חברים, רק שיונתן ועוואט בסוף המפגש יחזרו למתקן הקליעה בחולות, בתקווה שלא לעוד הרבה זמן. חתימה שלוש פעמים, חתימה שתי פעמים, חתימה אחת. 48 שעות.